זה, מי זה? בקואליציה טועים מי הם החברים שהביאו לבחירת מועמדת אופוזיציה לוועדה למינוי שופטים, לחצים מבית על נתניהו לחדש את חקיקת הרפורמה המשפטית. מפכ"ל המשטרה השוהה בחו"ל הבין כי השר בן גביר לא מתכוון להאריך את כהונתו. בורסת שמות המחליפים נפתחה בעליות שערים. המספרים הפתיעו את הכלכלנים. האינפלציה ומחירי הדירות ירדו, ייתכן שהריבית לא תעלה שוב, אבל ההתייקרויות הבאות כבר מתרגשות ובאות לעולם. שבוע הספר העברי. עדי פז, אם לילדה עם מוגבלות, כתבה ספר לילדים בעלי לקויות בשלוש שפות, אחת מהן היא שפת הסימנים. וגם, רגע אחרי הסנסציה, מרעש במונדיאליטו, ולפני קמפיין מוקדמות היורו, יואב בורוביץ' יראה את השערים הכי גדולים של נבחרות ישראל. לילה טוב לכם, אנחנו חדשות הלילה. מיד נהיה כאן עם נתוני הכלכלה, שדי מתאוששים קצת, ועם המפכ"ל שקיבל היום בתקשורת סוג של הודעת פיטורים, וגם עוגיות שלא מומלץ לתת לילדים, ושערי כדורגל מרהיבים. אבל קודם לחדשות היום, שהן בעצם חדשות היום שאחרי. כי הכותרות הראשיות היום עסקו בהדי ההתרחשויות אתמול בכנסת. הבחירה המפתיעה של קרין אלהרר מהאופוזיציה לוועדה למינוי שופטים. אז בקואליציה עסקו היום בעיקר בניחושים וחישובי קיצים, בניסיון לשער מי הם החברים שהצביעו בעד קרין אלהרר, הצבעה חשאית, ייתכן שלא נדע אף פעם. גם זה היה היום, וגם וייבים כעושים משהו מצד שר המשפטים יריב לוין, שספג מכה מורלית. הוא מבחינתו דורש להציב לאופוזיציה אולטימטום, בבחינת הזדמנות אחרונה להידברות, take it or leave it, ואם הם יסרבו להצעה, הוא אומר צריך להתחיל בחקיקה חד צדדית מיד. באופוזיציה, מנגד, מעבירים מסר ללוין, שאין לו בכלל דרך להעביר את הרפורמה, כי הנה, נחשף אתמול, גם חברים שלו מתנגדים. הנה. חברי הכנסת מהקואליציה, שנכנסו מאחורי הפרגוד והצביעו בעד חברת הכנסת קרין אלהרר, לא עברו מפלגה, לא קיבלו שום הבטחה. חלק מהם אומרים לנו, גם בהצבעה גלויה, אנחנו לא נשתף פעולה עם מה שפוגע במדינת. ואם הקואליציה תעבור מדיבורים למעשים ותחדש את חקיקת הרפורמה, אז איך בדיוק זה ייראה? מה יעלה להצבעה? אז שאלנו את יערה שפירה, והיא מספרת שהכוונה היא כנראה לצמצם את עילת הסבירות, כלומר צמצום היכולת של בגץ לבטל החלטות של הדרג הפוליטי. יש אומרים שכל המהלך הזה הוא בעצם לנסות למנות שוב את אריה דרעי לשר. יש עוד חוק שעשוי לעלות, והוא שינוי מעמד היועצים המשפטיים, כלומר שינמוך, חוק היועמ"שים. ויש את החוק הכבד מכולם, שזה שינוי הרכב הוועדה לבחירת שופטים, הוא כבר מוכן לקריאה שנייה ושלישית, ממש לחמם ולהגיש, אבל הוא גם הרגיש ביותר מבחינת האופוזיציה ומבחינת המוחים מכל הסוגים, אז לפי שעה נתניהו שומר אותו פרוק, בדוק ונצור. עכשיו, באותו עניין, לחברת הכנסת הססגונית טלי גוטליב. היא הצליחה אתמול גם לאכול את הדגים המסריחים וגם להיות מושעת מהעיר. גוטליב התעקשה להתמודד על תקן, נקרא לזה, נציגת הקואליציה בוועדה. לא עזרו הצעקות של שרים בליכוד ושל נתניהו עצמו. היא נהגה כסטודנטית חופשייה, שברה את המשמעת הקואליציונית, וגם ספגה תבוסה כשמעט מאוד ח"כים הצביעו בעדה, וגם הם כנראה כהטרלה. לא זו אף זו, גוטליב פצחה אחר כך בשרשרת ראיונות קולניים כדרכה, ובהם היא נקטה שפה חריפה, וברשת ב' למשל היא טענה שנתניהו לא יכול לעסוק בנושאים משפטיים כי הוא בניגוד עניינים. הנה קטע לדוגמה מהמסע הזה. שיש בוגדים בשורות הליכוד שהצביעו לנציג מפלגה שחותר תחת קיום ממשלת הימין. גיבלנו הצצה עצובה מאוד לבגידה בתוך שורות הליכוד בעיניי. להצבעה לנציגים של המפלגה, אחת המפלגות שקוראות בין השאר לפילוג, שטנה, שנאה, עם מילים קשות מאוד. אז הערב הגיע שלב התוצאות, והקואליציה החליטה להטיל על חברת הכנסת הסוררת שורה של עיצומים. גוטליב תודח מכל הוועדות שבהן היא חברה בכנסת, 4 במספר, כולל חוקה. היא לא תורשה להעלות הצעות חוק עד להודעה חדשה, וגם לא תוכל לדבר בשם סיעת הליכוד בכנסת. אז בעצם היא עכשיו תוכל להתבטא רק ב-300 ראיונות ביום בכל כלי תקשורת אפשרי. בכל מקרה, גוטליב מיירה להגיב, היא ציינה בתגובתה שיור הקואליציה אופיר קץ נמצא במקום נמוך מאוד ברשימת הליכוד, היא קינתה אותו חייל נאמן, לא בקטע טוב,
ואמרה שהוא פעל באופן בריוני ונקמני, וביקשה מתומכי ליכוד להביע בפניו את מורת רוחם מהעונשים שלה. עכשיו, ממאבק משפטי אחד לאחר די דומה. הבחירות ללשכת עורכי הדין שיערכו בשבוע הבא, כמובן שגם בהן המערכת הפוליטית בוחשת עד סבר. אז היום השבוע ראש אריה דרעי אמר למי שאמר שהוא תומך באופן מובהק בראש הלשכה לשעבר, אפי נווה, שעזב בנסיבות מפוקפקות. לא זו אף זו, דרעי מזהיר שבחירה במועמד שמולו, עורך הדין עמית בכר, היא סכנה. נגיד שאף ראש מפלגה אחר לא התבטא עדיין בנושא עד עכשיו, שאלה אם נשמע מעכשיו ביטויי תמיכה דומים מפוליטיקאים בכירים אחרים, ולא רק בחדרים הסגורים. עכשיו מההפתעה הפוליטית להפתעה שאחזה היום בכלכלנים, או בכלכלנים, לא יודע אם בכולם. מדד המחירים לחודש מאי התפרסם היום, בניגוד להערכות המוקדמות, הוא כלל כמה נתונים חיוביים. למשל, האינפלציה ירדה מ-5% ל-4.6. מחירי הדירות, הם ירדו ב0.2% במרץ ואפריל, אבל מחירי הסחירות דווקא עלו בשיעור אחד של 8.6%. ליאל קייזר הסבירה לנו שהנתונים האלה מראים, ככל הנראה, ששרשרת העלאות הריבית של בנק ישראל מתחילה לתת את אותותיה. עד כדי כך שייתכן שבעוד 3 שבועות, כשיחליטו אם להעלות את הריבית או לא, יחליטו לא להעלות אותה שוב. נראה לי לראשונה מזה שנה ו... אבל חשוב לזכור שהנתונים היחסית מעודדים של מדד מאי לא כוללים את גל ההתייקרויות שהביא חודש יוני. ואנחנו עוד לפני ההתייקרויות של מחירי המים שיעלו בחודש הבא ב3%, אז חכו אם להגיד יש לפני גול. טוב, אי אפשר לספר לכם רק על הפתעות, אז מכאן לידיעה שקשה להגדיר מפתיעה. מפכ"ל המשטרה, רב ניצב קובי שבתאי, לא ימשיך לשנה רביעית בתפקיד, ככה עולה מסביבת השר לביטחון לאומי בן גביר. הם הפיצו היום את המידע, בזמן שהמפכ"ל נמצא בחול בנושא אישי משפחתי רגיש. לא שהיה צריך לקרות עוד הרבה כדי להבין שהיחסים בין השר למפכ"ל זה לא איזה סיפור אהבה, כן? אבל כתבנו חיים גולדיץ' מספר ששיחה שהתקיימה בין השניים על זהות המחליף של מפקד מחוז תל אביב, נגמרה לא טוב, וכנראה ששם נפלה ההבנה שהדבר הזה לא יחזיק. ההבנה כנראה בראשו של השר. בכל מקרה, בן גביר כבר בוחן שמות של מחליפים אפשריים למפכ"ל הבא, שייכנס בינואר. שני שמות שנשקלים הם של ניצבים בדימוס בכלל, יורם הלוי ודורון ידיד, מדברים גם על מפקד מחוז חוף, ניצב יורם סופר. עכשיו תראו, השמות האלה מן הסתם לא אומרים לכם כמעט כלום. גם לי לא, אבל סביר שנשמע עליהם רבות בקרוב, גם תושבחות וגם השחרות אנונימיות. אתם יודעים איך זה בקמפיין. ואם כבר בן גביר, זוכרים את התחביב שהיה לו פעם בתור חק להקים לשכה בכל מיני מקומות נפיצים? אז יש מישהי שלקחה את הז'אנר הזה צעד קדימה. ראש עיריית טיחואנה, עיר מקסיקנית בסמוך לגבול עם ארצות הברית, ארזה את מיטלטליה והחליטה לעבור לגור בתוך בסיס צבאי ליד העיר. הסיבה היא איומים שהשמיעו נגדה בכירי קרטל הסמים של האזור. בפנייה לתושבים אמרה ראש העירייה, אני נאלצת לעבור לבסיס צבאי בעקבות הפעולות שאנחנו נוקטים נגד ארגוני הפשיעה, איסוף כלי נשק רבים, מעצרים בהיקף רחב, מה שמוביל לאיומים על חיי. מעניין אגב אם לגור בבסיס זה גם להשתתף, אתם יודעים, בתורנויות, בשמירות, אבטשים וכל זה. ואיכשהו, עניין הבא עכשיו, איכשהו החיבור הזה קורה כמעט כל הזמן ועולה לכותרות, החיבור בין פעוטות ועוגיות. אבל בסיפור הזה מדובר בעוגיות חשיש. זוג הורים מרחובות עוקב היום לחקירה, בחשד ששתי בנותיהם, בנות 2.5 ו-4, אכלו עוגיות חשיש. שתי הבנות פונו מגן ילדים לבית חולים, במצב קל, שוטרים הגיעו לבית ההורים ומצאו בו עוגיות מהסוג שהילדות אכלו, וכנראה מדובר בעוגיות מסמכות מאוד. אלא שכנראה, כך עלה מהחקירה הראשונית, שלא ההורים גרמו לילדות לנשנש את המאפה, אלא הסבתא שלהם. לא בכוונה, לטענת ההורים, הילדות היו עם הסבתא, בייביסיטר, היא חיפשה משהו טוב לתת להן, מצאה את העוגיות ולא הבינה מה יש בתוך העוגיות האלה. הנה, תראו לכאורה בראוני תמים. מי יכול היה לדעת? מכאן לדברים שבהחלט עדיף שהילדים של כולנו יעשו, שיקראו ספרים. אנחנו בימי שבוע הספר, ובין שלל הספרים בדוכנים, מחכים 3 מיוחדים ומרגשים במיוחד. את אחד מהם כתבה עדי פז. שלום לך, עדי. שלום, עקיבא. את אימא של עמית, תכף נדבר עליה. כתבת השנה ספר ראשון, ספרי לנו עליו.
זה ספר שכתבתי במסגרת קבוצת סיפורים. זה פרויקט של בית איזי שפירה. זה ארגון ששם לו למטרה להטיב את חייהם של אנשים עם מוגבלות, של ילדים עם מוגבלות. וקבוצת הסיפורים הזאת הייתה למטרה. לכתוב לילדים עם לקויות מורכבות, לאפשר להם את החוויה של קריאה משותפת של ספרים. כולנו יודעים שספרים הם כלי אדיר לרכישת שפה, לתקשורת, וכשמדובר בילדים עם לקויות מורכבות, אז אנחנו מגלים שאנחנו צריכים הנגשה שהיא אחרת, הנגשה שפתית ולפעמים גם אפילו פיזית. וזאת הייתה המטרה שלשמה התכנסה קבוצת הסיפורים שלנו. וכתבת את זה מתוך החוויה האישית שלך כאימא של עמית. אני מודה שלא. גיליתי את זה בשלב יותר מאוחר. מבחינתי כתבתי את הסיפור הזה מאוד פונקציונלי. אמרתי, זה אמור להיות סיפור שיעזור למטפלת בחדר הטיפולים. כתבתי אותו עם האלמנטים שרציתי שיהיו בתוכו, ועם ההפתעה וכל מה שרציתי שיהיה טוב בסיפור שלי. ורק בשלב יותר מאוחר, שבעצם פגשתי את המאיירת, והיא ביקשה ממני שאני אספר על הבת שלי ככה כבדרך אגב, אז היא אמרה לי, בעצם כתבת סיפור על עמית. ועמית היא ילדה עם תסמונת רט, זו תסמונת גנטית, לא תורשתית, ואחד המאפיינים הכי בולטים שלה מהתסמונת הזאת, זה שהבנות לא מדברות. תסמונת של בנות. קוראים להם מלאכיות הדממה. ובעצם המרכז בסיפור שלי הוא דיאלוג עם ילדה שלא עונה. ומבלי לשים לב, כתבתי סיפור שגם הילדה שלי נמצאת בתוכו. אז תכניסי אותנו. זה היה מאוד מרגש. הבאת את הספר לאולפן שלנו. תכניסי אותנו בבקשה לתוכו. תראי לנו ספר הביקורים שלך. חברות בסיפור, כן. נכון, חברות בסיפור. הבאתי גם עוד שני ספרים של השותפות שלי לקבוצה. אנחנו, יש פה סדרה של ספרים שיצאו לאור השנה. בואי, תגידי את שמותיהן. בואי נפרגן להן. רז טננבאום, ילדה קוסמת. וסדים ללולו הבובה, שכתבה היבה עבדל אל חי. ומה בעצם? הספר הזה הוא ביותר משפה אחת, נכון? נכון. אני חושבת שזאת הבשורה הגדולה של הספרים האלה. הספרים כתובים בעברית, כתובים בערבית, וגם בשפה נוספת, שזאת בעצם שפת הסמלים. הנה, אני אציג את זה כאן. אולי אפשר לראות על המסך. כן. שפת הסמלים היא חלק מתקשורת תומכת וחליפית. זו שפה שהילדים עם הלקויות המורכבות מכירים היטב. היא בעצם כלי להבעה ולתקשורת לאנשים שמתקשים לדבר, בטח לילדים בראשית דרכם. ולכל מילה בעצם מותאם סמל. ובעצם תוך כדי קריאת הסיפור, גם אותם ילדים עם לקויות שקוראים את הספר נחשפים לעוד ועוד סמלים. וזה גם מחבר אנשים שלא מכירים את השפה הזאת, פעם ראשונה, אל השפה, לסיפור שהוא נורמטיבי לגמרי. הוא לא חייב להיות מיוחד לילדים עם לקויות מורכבות, הוא מחבר בין שלוש שפות, שלושה עולמות, שמתחברים לאחד. איזה יופי. עמית ביתך בת כמה? עמית כבר בת 13, אבל זה סיפור שמיועד לילדים יותר קטנים. כן. 13. ובעצם את לא יודעת, לא שמעת את קולה אף פעם. היא יכולה, שמעתי את קולה, אבל לא בצורה של אמירה של מילים. כן. אני חייבת לציין שהיא מבינה הכל. היא מתקשרת איתנו דרך מחשב מיקוד מבט, שמפעילה אותו באמצעות תנועות העיניים שלה. והיא עושה את זה בצורה נהדרת ומרגשת. זה לא תמיד בדיוק מדויק למה שהיא רוצה להגיד, ואנחנו צריכים לנסות ולהבין למה בדיוק היא מתכוונת, וזאת משימה לא פשוטה לפעמים. אבל היא יכולה, היא מדברת איתנו. איך משיגים את הספרים האלה, מי שצופים וככה? שלושה ספרים מראית לנו, איפה משיגים אותם? נכון, הספרים יחכו לכם בשבוע הספר, במתחם שרונה. זהו, מרגש. הבן שלי כבר היום מצטלם עם אחד. נורא שמחתי לקבל ממנו את התמונה. איזה יופי. חתימת הסופרת, מתי אפשר להשיג? את תהיי גם בדוכנים? ביום ראשון הקרוב נהיה כל הסופרות, בהשקה חגיגית עם הנציגים של בית איזי שפירה. מתרגשות? כמעט, זה ממש הגשמת חלום. אז ביום ראשון ב5:30, עדיפס, תודה לך, ותודה לבית איזי שפירה, ותודה לרז ולהיבה. בהצלחה רבה. ועכשיו הפסקה קצרה, ומיד אחריה גולסו, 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 מיד חוזרים.
היה בית ספר שקבע במידה רבה איך יראו חיי. לא הבנתי בכלל איפה אני נכנס. פאר האינטליגנציה הדתית. והיום ועלה אתם תקראו בגאווה מדרשיסטים. אני נשבע! אני נשבע! מתדרדר, מתדרדר, מתדרדר. אי אפשר היה כנראה לעצור את זה. וחומרים אישיים שלא כל אימא יהודיה הייתה רוצה לראות. זה כבר לא אותו מוסד שאני הכרתי. ונדליזם. זה כל בוקר דפיקות לב. והארץ הייתה תאום מבור. המדרשייה, 24 ביוני. בכאן 11 ובכאן בוקס. הייתה מתאימה לי עכשיו איזו חופשה קצרה. נו, מה הבעיה? קבלי חופשה לאומיים שלושה. את נכנסת ל-iTravelJerusalem.com, מזמינה בכלילות מלון. שלק אתם בירושלים. טיילתם על חומות העיר העתיקה. הייתם במוזיאון? בערב מבלים במרכז העיר, בום! על הבוקר אתם בגן החיות התנכי. משם לצהריים, אימאלה ואבאלה, במחנה יהודה. בלילה פסטיבל אוטו אוכל, טח! קמתם לעיר דוד, קצת בייגל לירושלמי, פילור ופלוק, ביקור באקווריום. חזרתם לתפוס קצת בטן גב, ובערב לתפוס הופעה בפסטיבל חוצות היוצר. ירושלים? הכי חופשה ליומיים שלושה. היכנסו עכשיו ל-iTravel Jerusalem ותיהנו מהטבות לבתי מלון ולמגוון אטרקציות. ירושלים, הכי חופשה ליומיים שלושה. חזרנו ועכשיו קצת ספורט. מחר תעלה נבחרת ישראל, הבוגרת הפעם, לשחק מול בלרוס במוקדמות היורו. ואיך נגיד את זה בעדינות, אחרי המונדיאליטו נפתח לנו התיאבון, לשערים, לרגעים בלתי נשכחים חדשים. אז נגיד שלום לראש תחום הספורט, יואב בורוביץ', אהלן. היי עקיבא, מה נשמע? קח אותנו, תדליק אותנו, תן לנו. שמע, מחר זה משחק שחייבים לנצח נגד בלרוס במוקדמות היורו, משחק מאוד מאוד חשוב, ולמעשה זה תלוי במנור סולומון, הוא היום הכוכב של הנבחרת ב-IDEA, הוא משחק בליגה הטובה בעולם, הוא אפילו כיכב בעונה בפרמייר ליג, ולמעשה מנור סולומון שהוא עדיין כדורגלן צעיר, הוא כבר בן 23, זה עדיין גיל צעיר, אבל הוא כבר הראה לנו שהוא סופרסטאר לפני 3 שנים עם שער פשוט אדיר, במסגרת ליגת האומות, נגד סקוטלנד, במדי נבחרת ישראל. בואו נראה את השער הזה. מגיע כדור לאלי דסה. 3 שחקנים בכחול בתוך הרחבה. והרחקה שם של שטפן פוש. עדיין ישראל. גם ביטון בא לעזור. סולומון. הולך על ביטון! תמיד טוב להיזכר. הגולסו הזה כמובן נגד נבחרת אוסטריה, עם המאמן שלנו ווילי רוטנשטיינר. אבל אתה יודע, מנור סולומון, שאנחנו מדברים על פנטזיסטים ועל שחקנים שצריכים לעשות את ההבדל, אז למנור סולומון יש מודל מאוד קרוב אליו, והוא כמובן יוסי בניון, המנהל המקצועי של נבחרת ישראל, שלפני 2 עשורים הראה לנו באמת איך עושים את זה בגדול במדעי הנבחרת, בשער פשוט פנטסטי נגד קפריסין. 2004 מוקדמות המונדיאל. בוא נצפה. בנאדו מגיע, משאיר את זה לבדיר. עכשיו בניון. ניסה להכניס את הכדור לבלילי. עוד ניסיון אחד של בניון. עדיין בניון, הולך לבד. עדיין בניון. והכדור הולך פנימה! איזה מבצע ענק של יוסי בניון! בניון מחזיר את נבחרת ישראל לחיים במבצע גדול של שחקן גדול. תגיד, יכול להיות, יואב, שפעם השדרנים היו פחות נרגשים, עם פחות פאטוס אולי?
תשמע, כשאתה שומע את מאיר איינשטיין, אתה בהחלט שומע התרגשות. מאיר איינשטיין, כמובן, זכרו לברכה, משדר את השער הגדול הזה של בניון. אבל אם אנחנו הולכים אחורה, עקיבא, אז בוא נלך באמת אחורה. בוא נלך אפילו לשידור לא שלנו, לשידור של הטלוויזיה האוסטרלית. 1970, מוטל'ה שפיגלר בסידני כובש את השער שמעלה את ישראל למונדיאל ההיסטורי והיחיד שלנו אי פעם. בואו נקשיב לשידור הטלוויזיה האוסטרלית. 65 minutes coming up and the crowd still hopeful of an Australian victory. The score here at the Sydney Sports Ground still nil all, and what a match it's been. Tension and excitement all the way. Australia mounting another attack now through Johnny Warren, number 10, coming up to the Israeli penalty box. But again, that Israeli defense just too strong as Fiegenbaum, number 9, the Israeli deep-lying centre-forward, moves play up to the halfway line, into the centre circle. A lovely pass across to the Israeli right-winger, Talbi. Talbi now with the defense to beat. Cuts the ball back and pressure mounting on the Australian goal that could prove decisive. And Spiegler coming in for the goal that could take Israel to Mexico. A costly slip in the Australian defence, getting in the Israeli captain, number 10, as he comes back to receive the congratulations of his teammates. And a very disappointed Australia proceeds to kick off. Wow. איזה רגעי. כן, איזה רגעי, מוטה לשפיגלר עם השער הגדול. ואם אנחנו מדברים, עקיבא, באמת על הגדולים ביותר, והיום זה אייטם באמת, אנחנו מציבים למנור סולומון, הפנטזיסט הנוכחי, באמת את המודלים הכי הכי... אני מקווה שהוא צופה, כן, אחרת למה אנחנו פה. הוא בהונגריה, אני מקווה שהוא צופה. אבל באמת, אם מדברים על המודלים הכי גדולים בתולדות נבחרת ישראל, אז חייבים כמובן להזכיר את אייל ברקוביץ', שהוא אחראי למעשה על הקונצרט אולי הכי גדול בתולדות נבחרת ישראל, ה-5-0 נגד אוסטריה. לפני 24 שנים, 1999. בוא נראה את המקבץ. חבל שהשופט לא עשה את זה. אבוקסיס מכניס את הכדור פנימה. פרקוביץ' החליפות! ברשר! כן! פרקוביץ' ביקשנו ממנו שער! קיבלנו! פרקוביץ', יש לו את רביבו פנוי בצד ימין. עכשיו פרקוביץ' ומזרחים מחכים לכדור מרביבו, שלא יכול לבעוט ברגל ימין. ושידענו! רביבו, מחזיר את הכדור לברקוביץ'. ברקוביץ', זה שער! כן! 5-0! לשואן גרייר! לשואן גרייר. וואו, 24 שנים כבר עברו, וואו. כן, הזמן טס והרגעים יפים, ובוא נקווה מחר שמנור סולומון יניג את נבחרת ישראל. עוד פעם לרגע גדול מחר, מוכרחים לנצח את בלרוס. שיהיה בהצלחה. בוא נע, הגול של דור תורג'מן אגב במונדיאלית מול ברזיל, לדעתי גם בז'אנר הזה לחלוטין. לא פחות יפה והרבה יותר טרי. יואב בורוביץ', לקראת מחר ובשבוע הבא וכל היורו הזה, תודה, מוקדמות, תודה רבה לך. תודה רבה, עקיבא, לילה טוב. כן, ולפני סיום, בשורה משמחת לכל משפשפי הבקבוקים שקיוו שיום אחד יצא מהם ג'יני. קריסטינה אגילרה, הזמרת והאגדה, תגיע לישראל הקיץ להופעה ראשונה. זה יקרה בלייב פארק בראשון לציון, ב-10 באוגוסט. אנחנו מניחים שהמופע יכלול את מיטב הלהיטים שלה. ביניהם למשל שד בבקבוק, וגברת מרמלדה, פגועה, אין גבר אחר, וכמובן מהלכים כמו ג'אגר עם להקת ארמוני 5, ועוד ועוד ועוד. כתבתנו דורית אס... התחזית בחסות טורנדו אינברטר, במחיר של מזגן רגיל. יש מזגן ויש טורנדו. קולקציית מעברי התקרה של סטאר, לישון כמו סטאר. מחר יהיה חם ומגניב. התחזית בחסות טורנדו אינברטר, במחיר של מזגן רגיל. יש מזגן ויש טורנדו.
קולקציית מעבררי התקרה של סטאר. לישון כמו סטאר. זהו, עד כאן חדשות הלילה להפעם, ולשבוע זה אתם משוחררים למפגשי רעים או איפה שלא תלכו, עם החברים, המשפחה או השבט שלכם, באשר תהיו. את כל הכתבות והמשדרים שלנו אפשר למצוא באתר וביישומון כאן, בעמוד כאן חדשות ביוטיוב, וביישומון כאן בוקס לטלוויזיות חכמות. לילה טוב ושקט לכם מירושלים. שבת שלום, להתראות.